קודם כל קיבלתי איזה תודה ליום הולדת, זה אחד הקורסים הכי נדירים שעברתי אי פעם מכל הקורסים שעד עכשיו למדתי בחיים שלי. עבר, זה ממלא אותי באנרגיה, ואנרגיה מאוד טובה וחיובית. אפילו כשעשיתי עם הספירלה של האנרגיה שלי חיובית, היא הסתובבה על הצד החיובי, כי אני יודעת שפה זה ממלא אותי באנרגיה חיובית, וזה הכי נכון לי ומדויק לי. קודם כל לא בשביל לפתוח כאילו לאחרים, אלא קודם לדעת תשובות על עצמי, לגלות דברים על עצמי, שזה באמת כאילו זה, ולפגוש כאילו בנות מיוחדות. כבוד שלי, ומאחלת לך המון בהצלחה ותודה דוריתי. באמת, פגשתי בנות מיוחדות, כל אחת ואחת וכן מיוחדת. תודה דוריתי. תודה.